אני כרגע רווק, אבל בזמן האחרון אני מרגיש דחף ורצון חזקים להתחתן. איך אפשר לדעת אם אלה רגשות אמיתיים ולא סתם התרגשות חולפת? כמובן, השאלה היא לגבי כל רגש, כל רצון וכל דחף, כיצד לדעת אם הוא אמיתי או כוזב? תשובה, יש לבדוק אותו על פי השכל. קודם, על פי השכל הכלל אנושי, ההגיוני, ואחר כך על פי השכל האלוקי של תורה. שמא תאמרו, גם השכל יכול לטעות? נכון. אבל לגבי השכל, יש דרכי בדיקה מאוד מאוד משוכללים. גם במדע, וגם בגמרא, יש הרבה דרכים לבדוק. אבל זה לא הנושא שלנו כרגע. זה נקרא בעיית האימות, באלף. האימות. איך יודעים שמה שאני טוען זה אמת? אז יש הרבה אמות מידה. אבל פה אנחנו דנים על רגש ודחף ורצון, צריך לבדוק אותו על פי השכל. אז אנחנו נבדוק על פי השכל. גם שכל רגיל וגם על פי שכל של תורה. על פי שכל של תורה, בין 18 לחופה, והכוונה, לפי הפוסקים, התחלת שנה 18, כלומר 17 ויום, קושיה, למה לא בגיל 13? הרי כל המצוות חייבים בגיל 13. תשובה, כתוב בשולחן ערוך. 18 ו-13 מצווה מן המובחר. קושיה, למה מצווה מן המובחר? מצווה. תשובה, אומרים המפרשים, כי אדם לא מוכן בגיל 13. הוא מוכן בגיל 18. אם זה ככה, בימינו הוא גם לא מוכן בגיל 18. כלומר, מה שדוחים מגיל 13 עד גיל 18 זה בגלל אונס. כי הרי זה לא רק מצווה להתחתן. זה מצווה להישאר נשוי. חקירה כזאת. האם יש מצווה לישא אישה, או מצווה להיות נשוי עם אישה? טוב. נעזוב את החקירה. ואם בגיל 13 המציאות מראה שהוא לא יהיה, זה לא יחזיק מעמד, אז הוא אנוס. ולמה 13? למה לא 12 או 11? מגיל חינוך. הנה חינמי. אם אדם הוא מוכן, הוא יכול גם לפני כן. אבל הוא לא מוכן. אם כן, הרגש הזה, הדחף הזה, הוא אמיתי, הוא טוב.
גם בגיל 18, גם בגיל 13. לא טוב היות האדם לבדו, ויש לו עזר כנגדו. כל השרוי ולא אישה, שרוי ולא טובה, ולא ברכה, ולא שמחה, ולא חיים, ולא וכן וכן. וכן, התשוקה להתרתן, היא תשוקה ישרה וטובה. אבל אי אפשר להתרתן בגלל שהוא אנוס. משל, למה הדבר דומה? מי שלומד תורה, נפסק ברמב״ם, בגמרא, קידושין, ברמב״ם, הוא יכול לתרות. כי אחרת הוא לא יצליח ללמוד. והוא רוצה ללמוד. אמר, בגלל לימוד תורה דוחים מצווה? הרי כל מצווה שאי אפשר לעשות על ידי אחרים, מפסיקים לימוד תורה, עושים את המצווה וחוזרים ללימוד תורה. תשובה, פה הוא לא יחזור ללימוד תורה. הוא יהיה עמוס במשפחה, בילדים. אז זה לא הדין הרגיל שהוא מפסיק לימוד תורה, עושה את המצווה וחוזר. פה הוא לא יכול לחזור. לכן הוא רשאי לתרות. כמה לתרות? אומר הראש, לא מצאנו קצבה. לא מצאנו גבול. 20, 30, 40, לא מצא. בלטניה, שולחן ערוך, תלכות תלמוד תורה לבלטניה, יש לו חידוש. 18. למה? כי בין 5 למקרא, בגיל 10 גמר כל המקרא. בגיל 15 גמר כל המשנה, בגיל 18 גמר כל הגמרא. אז יכול להתרתן. ואם הוא לא גמר כל הגמרא בגיל 18, טוב, נו, נותנים לו ארכה עוד שנתיים. לכן, אם הוא בן 20 ולא נעשה אישה, כך וכך, לא טוב, לא טוב. אבל זה חידוש גדול לדבר הזה. וגם אם נקבל דבריו, מי גמר את הגמרא בגיל 18 או 20, יש כאלה, בוודאי. יש כאלה שגמרו את כל הש"ס בגיל 16, 13, והילד. צריך לברך אותי בר מצווה, כן? מה, לכבוד בר מצווה, הוא סיים את הש"ס. לא ש"ס משנה, ש"ס גמרא. יש, ברוך השם. ילד חייכן, עם כיפה סרוגה, עם ציציות בחוץ, עם פנים אדומות, ברוך השם. אבל באופן כללי זה לא ככה. על כל פנים, ראית את העיקרון שאתה יכול לדחות משום אונס. אונס זה לא רק שאתה בבית הסוהר, ומה אתה יכול לעשות. אונס זה אילוצים כבדים, קשים בחיים. זה גם נקרא אונס. ולכן, לא שייך להתרתן בגיל 18. עכשיו, מתי כן? לא מדבר על מי שלומד תורה, שהוא רשאי לדחות. רבינו, רב ציודה אומר לדחות עד גיל 24, על פי הסוגיה בקידושין. זה בימינו. בימיו היו דוחים עד גיל 30-40. כי אדם, מה, איך הוא, לא הייתה פרנסה בחיים. אדם, הוא מתחתן, הוא מפסיק ללמוד, אין חוכמות. בימינו, מתפרנס פה ושם, בעבודות, מזדמנות, בחלטורות, יכול.
אז הוא אמר 24. לא בתור פסיקת הלכה. וזה רעיון, המלצה. למה לא 18? כי כדי להתחתן צריך לסיים שני בתי ספר. לפחות. א', בית ספר לידידות, לחברות. בני זוג, הם צריכים להיות חברים. חברים הכוונה, עוזרים אחד לשני, מסתדרים אחד עם השני. לעבור, לפני ארוחה, כן, מה יש? נולדה לנו בת, כן. אז בעלי רוצה שנקרא לה ככה, שם שני הוויכוח. ואני רוצה ככה. אמרתי, לא, חשוב, תחליטו לבד. אבל אנחנו לא מצליחים להחליט יחד. כבר כמה שבועות. ולא מצליחים לתת לה שם בגלל זה. אז היא נולדה לפני כמה שבועות ואין לה שם. כי הם לא מצליחים להסתדר על השם השני. נו, באמת. אמרתי, זה לא חשוב. למה זה לא חשוב? אמרתי, אין הלכות בזה, תסתדרו לבד. הם לא יודעים להסתדר לבד. לא, כי אם אני, אם יהיה לה שם שבעלי ייתן, אני ארגיש רע כל החיים. לא, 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 לא. חברים, מסתדרים יחד. אתה לא מסתדר עם החברותה, מחליף חברותה. לא מסתדר עם חבר בחדר, מחליף חבר בחדר. לא מסתדר עם בת זוג, לא מחליף עם בת זוג. ככה אפשר לבנות את החיים. אז אתה צריך לסיים בית ספר לחברות. חבר, מוותר, לפעמים אני מוותר, לפעמים לא, מבקש סליחה, מקבל סליחה, מסתדר עם השני, עוזר לו, מבין אותו, אוהב אותו. זה לא קל להיות חבר. היו שני אנשים על פני כדור הארץ, כבר אחד הרג את השני. כלומר, יזהרו. ואדם יש לו טינה על אשתו, כי היא לא בדיוק מה שהוא רוצה, והיא לא כנועה לו, וכן הלאה, והוא מאוכזב, והוא חושב שהיא מקרטון, והיא צריכה למלא את כל דרישותיו, וכן הלאה וכן הלאה. אז צריך ללמוד חברות. מתי אדם מסיים בית ספר לחברות? בין 20 ל-25. בערך. יש שלא מסיימים כל החיים. יש אדם הוא בן 70 והוא כזה נודניק. אי אפשר לתאר. הוא כזה שתלטן וזה נורא. ויכול להיות גם ילד בן 12, הוא כזה מבין וכזה עוזר, יכול להיות. זה ממוצע. וצריך גם לסיים בית ספר לאחריות. כי מי שמתחתן הוא אחראי. עד אז הוא לא אחראי. ההורים אומרים לו, קום, לך לבית ספר. כן, למה לא קמת? קום. מה לבית ספר? אומר המורה, לקום. לשבת, קום, לשבת, זה שיעורי בית, לא רוצה לעשות שיעורי בית, לך לפינה, מנהלים לו את החיים. אם לא לנהל לו את החיים, הוא לא יעשה כלום, הוא יהיה בטלן, ישחק כל היום, שטויות, הוא לא אחראי. וגם אחר כך הוא לא אחראי, על פי רוב. הוא לא רציני, הוא לא אחראי. הוא בטלן, וזה מתמרע. כי הם מסדרים לו את הכל. מתי הוא נעשה אחראי? 20, 25. אתה צריך להיות אחראי. צריך לפרנס, צריך לטפל בילדים. זה, למה זה לוקח כל כך הרבה זמן? למה פעם אדם היה אחראי
בגיל 18, 16, 14. מה, אנחנו שווים פחות? לא, אנחנו שווים יותר. אבל החיים יותר מורכבים. כמו שפעם נסעתי, אמרה לי אשתי, תסתכל דרך החלון של האוטו. ילד ערבי, בן 6, הוא רואה צון, הוא אחראי על צון. והילד שלנו בן 6, הוא צריך לומר לו, לך, לך לצחצח שיניים. אמרתי, אין בעיה. אבל הוא עוד 20 שנה, הוא עדיין יהיה רואה צון. והילד שלנו עוד 20 שנה, נראה מה שהוא יהיה. כלומר, זה לוקח יותר זמן, כי המטרה יותר גבוהה. אלה הם שתי הכנות. בנוסף לך, יש 4 עיכובים. אתה מתחתן עם בחורה צעירה. אם אתה מתחתן בגיל צעיר, אתה לא מתחתן עם אחת בת 40. צעירה. כיוון שהיא צעירה, היא צריכה לעשות 4 דברים בבת אחת. לימודים, עבודה, כי לא כל אחד עשיר, רעיה, צריך להיות יחד, ואימא, תבל בתינוק. זה המון. אימא שנקרא מוצפת, היא לא מצליחה. היא עושה כל דבר קצת פה, קצת, קצת, שום דבר לא טוב, היא קורסת. התינוק סובל, הלימודים סובלים, העבודה סובלת, בן הזוג סובל. הבחור, יש לו פחות בעיה. אמנם גם הוא צריך ללמוד. נכון? גם הוא צריך לעבוד, נכון? גם הוא צריך להיות בן זוג, נכון? גם הוא צריך להיות אבא. אמנם הוא לא מיניק, הוא לא זה, אבל הוא צריך להתחלק באחריות. אז גם עליו. נופל המון המון. הוא לא יכול לעמוד בזה. אי אפשר לעשות הכל בבת אחת. להיות טייס, פלוס טנקיסט, פלוס חיל רגלי, פלוס חיל מודיעין. אתה נכון. הורגים טורקי אחד, נחים. הורגים עוד טורקי, נחים. פרה פרה. זה לא פרות. זה בספרדית, לאט לאט. כי לא הורגים פרות. הורגים פרות כדי לאכול, אבל רק פעם בשבוע. אז הרגש הוא לא נכון. הרגש הוא נכון שהוא רוצה להתחתן. אבל אומרים, תשמע, רב רגש, אי אפשר. נוצר מתח באדם, כי יש לו נטייה חזקה לנשים, לאישה, אבל הוא לא מתחתן, אז הוא קרוע, אז הוא קשה לו ללמוד, לשמור על טהרה ועל קדושה, נכון, נכון. אז אולי עדיף שאני אתחתן כדי להיות טהור וקדוש. כן, להיות טהור וקדוש ולריב עם אשתך. גם זה לא טהור וקדוש. ובסוף גם לא תהיה טהור וקדוש עם אשתך, כי אתם תריבו. בכלל גדול. מי שלא טהור וקדוש כשהוא רווק, הוא גם לא טהור וקדוש כשהוא מתחתן. כי אשתו היא לא מקרטון. הוא לא, זה לא פתאום פותר כל הבעיות. קצת. אפשר לקבל הרמב״ם הלכות קדושה. הלכות איסורי ביה. זה לא פותר כל הבעיות. מה שאדם מתחתן. אנשים נשואים, מושחתים עד היסוד. יש אנשים שהם רווקים, והם טהורים וקדושים ומתגברים על היצרים.
מה זה הלכות אישות? לא הלכות אישות. הלכות... הלכות מה? ספר הקדושה. זה סדר נשים. ספר הקדושה. תודה רבה. הלכות איסורי ביה, פרק כ"א. פרק כ"ב. אמרו חכמים, גזל ועריות, נפשו של האדם מתאווה להם ומחמתם. ואין אתה מוצא קהל בכל זמן וזמן שאין בהם פחוצים בעריות וביות אסורות. אמרו חכמים, רוב בגזל, מיעוט בעריות והכל באבק לשון הרע. לפיכך ראו לו לאדם לקוף יצרו בדבר זה. ולהרגיל עצמו בקדושה יתרה, ובמחשבה טהורה, ובדעת נכונה, כדי להינצל מהם, ויזהר מן הייחוד, שהוא הגורם הגדול. גדולי החכמים היו אומרים לתלמידיהם, היזהרו בי מפני ביתי, אבל בשום מותר. היזהרו בי מפני קלתי, שהוא באמת אסור, כדי למד תלמידים שלא יתביישו מדבר זה, ויתרחקו מן הייחוד. וכן ינהג להתרחק, מן השחוק ומן השיחות, מדברי אגבים, שאלו גורמים גדולים הם, והן מעלות של לעריות. ולא יושב ולא אישה, שמנהג זה גורם לטהרה גדולה. מנהג. הוא לא מתכוון לומר שלהתחתן זה מנהג, אלא ההתנהגות הזאת מצילה. וירחיב ויפנה עצמו, יתרה מכל זאת אמרו. מכל העצות קודם, מלא עצות, כולל יתחתן, יפנה עצמו ומחשבתו לדברי תורה, ויחריב דעתו בחוכמה, שאין מחשבת עריות מתגברת אלא בלב פנוי מן החוכמה, ובחוכמה הוא אומר, איילת אבים, וילת חן, דדיה ירבוך בכל עת, ואהבתה תשגה תמיד. זה הפתרון הגדול. שיהיה מאוהב בתורה. הוא מאוהב בתורה, אז הוא לא מאוהב. וחטאים למיניהם. מעניין. הילד האבים וילד חן, דדיה ירבוך בכל עת. חז"ל אומרים בית שני. הבדים של אהרון היו דוחפים לתוך הווילון, בולטים ודומים לדדי אישה, קושיה. לא יכולתם למצוא איזה דימוי אחר? מה זה? תשובה, זה הדימוי. דדיה ירבוך בכל עת. אדם, יש לו יצרד עריות כזה? ולנו, יש יצרד דתורה. זה, אז אין לו יצרד כזה. אז זה נכון, כשמתחתנים בגיל מבוגר, 18, 16, כתוב הגמרא קידושין, מה שאני יותר טוב מחבריי, כי התחתנתי בגיל 16. ואם הייתי התחתן בגיל 14, הייתי אומר, גירה בעיני לשטן, יורך חיצים בעיניים של השטן. נכון מאוד, אבל אי אפשר. הניסויים יעלו על סרטון, הכל יעלה על סרטון, הלימודים. לכן הוא צריך לדחות את הניסויים בין 20 ל-25 ולהתגבר על היצר. אבל הנטייה הזאת להתחתן זה רגש אמיתי. כתוב בתורה שצריך להתחתן. אז זה יפה מאוד. אז אולי לא צריך להתחתן בגיל 6. בסדר. אבל בשביל רבקה אמנו, לפי מאן דאמר אחד, היא התחתנה בגיל 3. לפי מאן דאמר שני, גיל 13. 3 זה קצת צעיר. רבקה אמנו בגיל 3, היא הייתה שווה יותר מכל הישיבה, פלוס
הרב אשר וייס, פלוס הגאון מווילנה. איך אתה יודע? תוכיח שלא. הייתה שווה יותר. פלוס הרב דוד כהן, שיהיה תוספת בונוס למי שקונה. אין מה, מה אתה מדמה לרבקה אימן. כן, מי רצה לשאול? הנשוי הזה רוצה לשאול. שכן? היא מצילה אותו מן החטא. היא מצילה אותו מן החטא. כי הוא רוצה להינצל מן החטא. אבל אם הוא היה שקוע בחטאים עד החתונה, הוא ימשיך להיות שקוע בחטאים אחר החתונה. היא לא תציל אותו. אלא עד החתונה הוא לחם, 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 לחם. עכשיו, נעים, נחמד, הוא לא צריך להילחם. אבל מי ששקוע, זה לא בנס הוא יצא מזה. והמופת, איך אומרים הראשונים, ההוכחה, המופת, של 85% בארץ שאנשים נשואים הם עסוקים בבגידה. איך זה? איך זה שאשתו לא מצילה אותו מן החטא? הוא לא רוצה להינצל מן החטא. מה, אפשר להכריח אותו? להינצל מן החטא? מה נעשה? אז פעם נסעתי באוטו. כדי לא להירדם על ההגה שמתי רדיו. כאן מכון אדלר, ייעוץ נישואין. כן, אדוני. אני נשוי, 20 שנה. אשתי אישה טובה, מסורה לילדים. היא כבר לא מגרה אותי. איזה מסכן. היא לא מגרה. אז תתגרש, לא להתגרש. היא אישה טובה מאוד, אני מעריך אותה. נגד הילדים. אז כך, אחד נוסע, אחת נוספת. איזה מטורפים. אבל יש בזה ניצוץ טוב. לא נרדמתי על ההגה. אחרי ששמעתי דבר כזה. זה מטורפים. הוא לוקח רזרבית, ככה זה מגרה, אבל הוא לא, הוא שומר על הראשונה. זה מכון אדלר. ייעוץ נישואים. אז גם אחרי שאדם הוא נשוי, הוא, יש לו יצר. אם אין לו יצר, אז למה הוא אמר, היזהרו מפני ביתי, היזהרו מפני כלתי, אם אין לו יצר? בוודאי שיש לו יצר גם כשהוא נשוי. אלא הוא רוצה להינצל מן החטא והוא לוחם, אז ברוך השם הוא נשוי. הוא מנצח במלחמה. אבל אם עד גיל נישואין הוא היה בטלן ועצלן, הוא לא הופך יום אחד לצדיק, אבל מי שכתוב שמי שמתחתן, מתכפרים לו כל עוונותיו. הוא נעשה אדם חדש, רציני וזה. אבל זה, אם הוא רוצה, אם הוא לא רוצה, אז לא. אם הוא רוצה לשלוט על אשתו, אז זה לא הולך. יש אנשים, יש להם מנהג, תחת החופה, החתן דורך על הרגל של הכלה. לומר, אני פה הקובע. שמעתם? ופעם סיפרתי, הייתה חתונה. פתאום הכלה יוצאת מחדר ייחוד בבכי. אומר לה, בעלה, מה קרה? הוא אמר לי, מעכשיו אני קובע, ולא את. וכדי שיהיה לך ברור, סתירה, בלי סיבה. אמר האבא, החתונה מבוטלת. לכו כולכם הביתה. והרבנים הפקיעו את הקידושים. סיפרתי. אחד בקהל אומר, אתה מספר לי? אני הייתי שם. לא, לא החתן. אני הייתי שם, אני ראיתי את זה.
כל הכבוד לאהבה הזה, מככה אפשר לבנות נישואים. לכן צריך להתכונן לנישואים עד הנישואים. איפה מתכוננים לנישואים? ישיבת עטרת ירושלים. פעם עשו פורום שידוכים. באו נציגים של כל הישיבות. הלך מהישיבה שלנו אחד כזה סוחר טוב שקוראים לו משה קורדובה, שהוא גם סוחר טוב, גם צדיק. אז היה שולחן בישיבות. הוא אומר, כל הבנות באו אליו. שמענו שבישיבת עטרת ירושלים, אחר כך שהם מתחתנים, הם בעלים טובים. תביא. יוצא שאם אתה לומד פה, אתה גם יודע גמרא, וגם נעשה אדם טוב. וככה גם אמר אחד, אמר בפירוש, התנאים שיש פה צפוף וזה, זה מכין לניסוי. אבל כמובן, זה לא מתמטיקה. יש גם שלמדו פה והם לא בסדר. בישיבה אחרת, אבל למדו פה. הם לא בסדר. מה נעשה? זה לא מתמטיקה. סיפר לי חבר שהיה ועד הסטודנטים באמריקה, ניו יורק, לא זוכר, אוניברסיטה. סטודנט חדש, מה אתה צריך? באה בחורה אינדיאנית, בלי נוצה, כן, בסדר. היא אומרת, ומה את רוצה? להתרתן. אבל עם יהודי. למה אני יהודי? אצלנו האינדיאנים זה ידוע. היהודים הם בעלים טובים. אז כדאי לכם להיות בעלים טובים, אם אתם לא רוצים לחטוף חיצים מאינדיאנים. ראו, הוזרתם. טוב, עד כאן.